לספר על האוניית הנרי הרצוג, כי אני חושב שזה... זה אירוע מאוד משמעותי לספר על האוניית הנרי הרצוג, גם אני אספר קצת על יגור, שזה האירוע הראשון, המפעילים מיוון והונגריה, שהפליגו מיוון, נלחמו נגד הבריטים במפרץ חיפה. אז קודם היו אוניות מיוון, אבל זו פעם ראשונה שהבריטים תפסו את האונייה, ואז הייתה שינוי במדיניות, והפנו את המפעילים אחרי שתפסו אותם לקפריסין. אז כמו שאתם יודעים, קודם כל במחנה קיץ, אחר כך במחנות חורף, שהקימו מאוחר יותר. אז אלו שהיו באוניית הנרי הרצוג, זה כמו הפנתיאון של יהודי יוון מהשואה. זה נושא שהוא לא כל כך מוכר, ולא כל כך רוצים לשמוע על זה. גם לא הייתה הזדמנות לי לספר על האונייה, אפילו בפני קהל של ספרדים או יהודים יוונים, וגם מחוץ אליו. עכשיו, מי היה באונייה? בעיקר יהודים מיוון, זאת אומרת, רובם היו באושוויץ, ואחרי השחרור, לא מאושוויץ, יותר מאוחר, כמו שאתם יודעים, בעיקר מברגן בלסן ומחנות אחרים, הם הגיעו, אלו החליטו לבוא ליוון. Okay? וביוון עצמו היה שליח בשם שריק, קיבוצניק מבית השיטה, איש מאוד מקסים, מאוד מאוד... הוא היה משדר חן, מאוד חברים, ממש סחבקי הכל. ממש חלוץ, חילוני, אבל היה מתבדח. איך קראו לו? שריק. שריק? שריק. סדים. לא, שריק. כינוי, שריק. אני לא זוכר מה השם האמיתי שלו. אז הוא היה מסתובב ביוון בתוך הריכוזים של החוזרים מהמחנות ואחרים, ומשכנע אותם. לבוא לארץ, קודם הלכו להכשרות. היו שלוש הכשרות באזור אתונה, אוקיי? והפליגו, אם היית ביוון, מסוניו. זאת אומרת, קצת דרומית, יותר מזרחית מאתונה. באיזה שנה זה היה? עכשיו זה ב-46, זה באוגוסט, אוקיי? אז קודם כל ההפלגות מיוון הצליחו. הבריטים ידעו, לא ידעו, אבל לא עצרו את האוניות. כמובן היה שיתוף פעולה מהעם היהודי וכל מיני פוליטיקאים, כל מיני פקידים וכו' וכו'. אז באונייה היו לפחות 120 ילדים. שרי אומר 200, אני אמרתי ואחרים אמרו 120 ילדים. 24 תינוקות. אז בהתחלה הם היו צריכים, בעצם היו שתי אוניות, ואחד התחפר בדרך, אז ייחדו שתי אוניות. עכשיו בצוות היו שני אנשים מפליגים, אחד מחיפה בשם קיפי פרידמן, והשני, שמו היה... שמואל ינאי, סמי. עשיתי שידור, הייתה לי תוכנית רדיו יהדות התפוצות ברשת ב', אחר כך באלף ברשת מורשת, אז עשיתי תוכנית על זה, וראיינו את שמואל ינאי. גם שמואל ינאי וגם קיפי פרידמן, הם היו אחר כך בחיל הים, קצינים וכו' וכו'. אני זכיתי לראיין את שניהם ועוד אחרים, ועוד אחד בשם לוי שוורץ. לוי שוורץ מתנועת החלוץ, גייס וארגן רוב האוניות. Okay. זאת אומרת, רוב האוניות שאתם, שההורים שלכם היו, לוי שוורץ ארגן את התפוצות ובאופן ממשי ארגן את ההפלגות. Okay? אז שלושת האנשים האלו זכיתי לראיין. פרידמן ולוי שוורץ היו בחיפה וינאי ברמת אביב, אבל זה פחות חשוב. אז בסופו של דבר, כשהגיעו למפרץ חיפה, מי יש באונייה? למשל, אחד בשם לזרוס עזריה, מעיר וריה,
הוא היה בוועד המנהל של תנועת אלס העם. כאילו יהודי שהוא בוועד של התנועת מחתרת הקומוניסטית. אוקיי? עוד לא שמענו על סוציאליזם, אוקיי? יהודי בשם בן אלויה מבולגריה יסדה סוציאליזם ביוון. קהילת סלוניקי היה רבע סוציאליסטי אדום חילוני, כאילו בולשביקי, כאילו סוציאליסטי, אוקיי? אז לזרוס עזרי, הוא היה מזה. הוא עצמו הקים קואפרטיבות באזור קסריה, איפה ששלמה עשה את התזה שלו, והוא גידל גידולים. והכיל את האוכלוסיות שם. חלק מהאנשים היו יהודים, בערך 3,000 יהודים בהרים, שניצלו במעוזים של התנועה הקומוניסטית. אוקיי? אז בקיצור, יש רוח מאוד לוחמנית של כל הקבוצה הזאת. לזרוס עזריה גם היה קצין בצבא היווני, הוא בהנהגה הקומוניסטית של יוון. וכמובן במלחמת האזרחים, האנגלים והיוונים, המלוכנים שמו צו הסגרה, המעצר. אז הוא היה צריך לברוח. עכשיו, הגיבור השני היה ז'אקו רזון, המתאגרף באושוויץ, הוא היה מאמן המתאגרף. הסרט על המתאגרף היה מזויף. זאת אומרת, מישהו הקטן גנב את הסיפור של המבוגר יותר. אז כשהגיעו לחיפה והבריטים אמרו לאונייה לעצור, ז'אקו, המתאגרף קפץ בתוך המים והוא הוציא את העוגן, זו ההתחלה. ואז היהודים האלו אמרו, אנחנו לא נוותר לכם, האנגלים. זאת אומרת, אותם האנגלים ששחררו אותם מברגן בלסן, עכשיו עוצרים אותם, שולחים אותם למעצר, הם לא ידעו לאן, ואז הם נלחמו, אני לא יודע בדיוק כמה זמן, אבל זה לא כך משנה. לפחות חצי יום, ביום, תוך הלילה ולמחרת. רק נכנעו כי הבריטים איימו להטיז גז רעיל על הילדים. ומהסיפורים ששמענו אתמול, במיוחד הסיפור, זאת אומרת, הטיזו כל מיני דברים, בין גז מדמיע למי יודע מה, ולא רק מים. אז מה שהיה מפליא, שמואל ינאי אמר לי, הוא שמע כל השנים על משחטת בריטית באוקיינוס שכאילו ירתה הרבה הרבה אוניות גרמניות בשם אייג'קס. אז האונייה מגיעה, אז האייג'קס היה בצד אחד, הייתה אונייה אחרת בצד שני, הבריטים ניסו לדחוק את השתי אוניות, אז המפילים, הם התחילו לזרוק אבנים, כי לקחו בזנתים, ברזילי זווית, כל מיני דברים, התחילו לזרוק על הבריטים. הבריטים בהתחלה הטיזו מים עם תותחים מאוד גדולים, וזה לא הרתיע אנשים כאלו. היו אנשים, גם היו במרד באושוויץ, ספרדים היו חצי מהמרד, היו אנשים שם שהיו בשלוש מרידות בגטו ורשה, במרד הגדול, ואחר כך בשתי מרידות באוגוסט 44 ואוקטובר 44 של המחתרת הפולנית. הם ברחו מגנצ'ה, מהמחנה של עבודה של אושוויץ בתוך ורשה, והצטרפו לאקי ונלחמו. אחד היה זוג אחים, דריו ואלברט לוי. דריו ירה את הפגז שפוצץ את בית סוהר פאביאק. אותם אנשים, הם היו באונייה כאן, שמה בחיפה, ואחר כך הגיעו לכאן, בשלושה חודשים. אז כשהבריטים איימו, כל הזמן שאלו את הקברניטים, אתם נכנעים? ואז היהודים לקחו שבועים, לקחו 12 מלאכים בריטים שבי, אז הבריטים הם קצת בחולשה, אז זה לא עובד, הם מנסים, יכולים לדפוק את עם האייג'קס ואת האונייה השנייה, את האונייה, הם רואים, האנשים האלה לא יוותרו לנו, זאת אומרת, הם לא הבינו מי היה באונייה. אבל אמרו למחרת בבוקר, אוקיי,
חזרה אחרונה. אנחנו נטיז את האונייה בגז. אז היו 24 תינקות, ואז היה אחד רופא בשם עזרת, הוא אומר, אוקיי, זה הסוף, אנחנו צריכים לוותר, כי הילדים ימותו. וזה הסיפור. רק היגור הגיע קודם, אני רק אקריא את הקטע על היגור, כי זה חשוב לכם. יגור הפליג ממרסי ב-29 ליולי 1946, בפיקודו של משה מר, המכונה מנחם, בליווי ישראל אורבך, ישראל אביגדור ואלחוטאית מלכה רופא. צוות הספינה כלל רב חובל ושמונה מלכים, כולל כולם אזרחי טורקיה, פרט לסורי אחד. על סיפון הספינה היו 750 מפעילים, רובם מפולין. כן היו ביניהם חניכי תנועות חלוציות מאנגליה, צרפת והולנד, הרכב המפעילים היה מגוון מאוד, ויש לי ציטטה פה. החומר האנושי קשה מאוד, חוסר משמעת פנימית, גסות, אי אמון הדדי, אבל מסוגלים להתלכד כאיש אחד. מתוך הקרבה עצמית, ברגעים של צורך בתגובה... מי כתב? זה של שערי, דוד שערי, בהגבה כלפי חוץ. בשל קלקול, המשרד נותק הקשר עם הספינה, זמן קצר לפני לאחר ההפלגה. ב-11 באוגוסט בבוקר נתגלתה הספינה על ידי אווירון סיור בריטי, בהיותו 90 קילומטר מחיפה. מחופי הארץ. לפי דרישת הצוות הטורקי, חתמו מלווי הספינה על ההצהרה, שנושאי הספינה הכריחו את רב החובר לשנות את כיוון הנסיעה מביירות לחיפה. רק ביום ב', לפנות בוקר, 13 באוגוסט, הובאה הספינה לנמל חיפה ללא התנגדות. אבל האונייה הזאת, ההנריאדה צולד, סימלה את היגון, את הייאוש מצד אחד של הניצולים, ואחר כך את התקווה ואת הלוחמנות. זאת אומרת, את הקטע שהגברת סיפרה אתמול על הבעל שהתעקש ואחר כך ירו בו כדי ללוות אשתו, כמובן, אתם מכירים את האופי של ההורים שלכם. זאת אומרת, הבריטים לא הבינו מי הייתה באונייה, ואנחנו רואים שבאוניות האחרות, שמעתי לפחות 4 סיפורים על לחימה מאוד עיקשת, גם בכנסת ישראל הייתה מכינה. ומצד שני, הבריטים היו קצת אכזרים מצד שני, כאילו היו הוראות, אבל ברור שהבריטים לא יכלו באמת לשלוט על הדברים, כי הניצולים היו מאוד מאוד לוחמנים, אבל בסופו של דבר, הם נרגעו, הייתה שהות בקפריסין, הגיעו לארץ, לא הכל סבבה כמו שיודעים, ואז הסיפור הבא זה הלחימה במלחמת העצמאות, השחרור, וזה כל הסיפור, זה כאילו עשור וחצי של לחימה להישרדות, וכמובן, אז השהות בקפריסין היא צלילה יחסית לכל מה שההורים שלכם עברו. תודה רבה. יש קצת תוספות בעניינים.